קורה מרום? בוא נראה מה הוא פתח פה, 85 כפול 10, ראשונה שלי השנה. אני לא הייתי בלייב אתמול שזה יצא. ומתחילים עם פרנקי דה יונג, זה לא מה שאתה רוצה לראות ב-85 כפול 10. אוי ואבוי. כאילו בייל מציל קצת, אבל היא לא, כאילו, לא טובה. לא כזו טובה. כאילו שנויה במחלוקת קצת. קימת אותי, ונדייק. אוקיי, ונדייק זה התחלה טובה 93. עכשיו מי שרואה את זה, שימו לייק, תעשו סאב. ונדייק, מה זה? בואו נראה, בואו נראה, בואו נראה. בואו נראה מה יש בפנים. לא, לא היה יותר מזה. לא, לא מה שאנחנו רוצים לראות עדיין. בואו נוציא פה משהו טוב. טוטי, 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 לבנדובסקי. אוי ובוי, אוי ובוי, רגע, מה? לא, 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 מתחת לזה צריך להיות דברים מטורפים. חסן, אחי, אתה המלכוס הכי גדול בארץ, לא להשים אותי. חסן, לא להשים אותי, הבעיה אצלך. חסן, לא אני אשם, אחי, אתה הנחס. אתה הנחס, אחי, זה לא אני אשם. אני לא אשם פה בחבילה הזאת. וואי, זו החבילה 85 כפול 10 הכי גרועה שמישהו פתח אי פעם, אני מבטיח לכם, זה לא קשור אליי. זה לא קשור אליי, המנחוס הזה. לא להספיק. יאללה, אני בתקופה שלי פה עם צ'אבי ובוסקט, 85 כפול 10. שני דופליקייט, 86. הרגע שלחתי והחזרתי אותו, בסדר, 89. אדם הטראור 86. בבקשה, לא הרבה 85'ים. שניים. שני 85'ים. אוקיי, וואו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אוקיי, נשארו לי 3 שחקנים, רודריגו, אנקונקו שהרגע שלחתי אותו, ופדרי, לקרואה, וואו, זו חבילה רעה. יאללה חבר'ה, שימו לייק, תעשו סאב צ'אט, לא להתקמצן, יש פה איזה 120 אנשים שהם לא עשו לייק וסאב, לא להתקמצן לי על הלחיצות, חבר'ה, זה שתי לחיצות קטנות, לחיצה אחת ככה, ועשיתם אותי. בן אדם הרבה יותר מאושר. 85 כפול 10, ברור, to glory. אני צריך פה משהו טוב, אני חייב פה משהו טוב. יום מינסון. אם יום מינסון זה השחקן הכי טוב בחבילה הזאת, אכלתי אותה. אני יודע שהיא כאילו צבעונית, אז אומרים, וואו, איזו חבילה, אבל תכלס. יש פה 586, מה זה? 586, 985, 88, 90, 92. ראיתי חוויות יותר טובות, אז זה שזה ספיישלים, זה לא מעניין כספיישל, אני צריך כאילו, אני צריך רייטינגים טובים. לייב הבא ביום חמישי. ואני לא רוצה אמבפה אדליינר, לא. זה סתם כאילו ייקח לי מלא טקס אחר, אני אחסוך לאמבפה טוטי. סון, הארי קיין. יואו, כמה ספיישלים, אבל כמובן שזה לא היה שווה לזרוק את ראשפורד על זה. חבר'ה, יש לנו פה 85 כפול 10. תן לי טוטי, תן לי. אוי ואבוי, 90. עשיתי רגע משהו אחר. וואו, לוקאס מורה ממש מציל פה את החבילה. איזה קלף יש ללוקאס מורה, אה? ממש מציל פה את החבילה, אבל לא חבילה טובה בכלל. בוא נראה עוד 85 כפול 10. מה יוצא פה? פורסברג. אבל מתחת לזה יכול לצאת גם טוטי. איזו חבילה רעה. איזו חבילה רעה. ולוורדה יש. אחלה ולוורדה, כן. עוד 85 כפול 10. איזה יופי, כל ה-85 כפול 10 פה. מיליטו מיותר. 85 כפול 10, בוא נראה מה יוצא פה. יש לו אנגליה בזה, אז לדעתי יצא לו קיין. בבקשה. מה? וואו, דמבלה, לא ראיתי, וואו. לא שמתי לב לדמבלה. אני חושב שדמבלה זה הכי טוב שיצא היום. הוא עדיין עולה מיליון קוינס? וואו, ממש לא שמתי לב לדמבלה. אימא'לה.
אוסמן דמבלה, אימאלה. טוטי שני יוצא היום לפוטיז. יש פה טוטי שני לפוטיז? לא, יש פה דונרומה והלנד מעלי אקספרס. כאן ההתקפה שלי זה גרילי, שייפ שיפטר, סלח טוס, גרינצ'ה מומנט ורודריגו מומנט. קומן. לא. אחלה פוגבה, יצא לך סוארס טוטס, סוארס טוטס עוד פי 10 יותר טוב מגרינצ'ה. יש לנו פה 85 פלוס 5 שחקנים. מה יוצא פה? פדרי? פדרי? פרן. אוקיי, בסדר, בסדר. בוא נה, האמת שחבילה טובה. 85 כפול 5, בוא נראה אם זה יותר טוב מ-85 כפול 10. בלינגהאם, 93 זה נחמד, האמת שגם שחיק אם זה מעניין אותך. חוץ מזה על הפנים. יאללה, בוא נראה, הפיק הראשון שהוא לא שלי, אצל איתי. אוקיי, אוקיי, יופי, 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 יופי. מה? וואו, לוקאס. לא הפיק שציפיתי לפתוח היום, אבל אוקיי. הפרטי המפתיעה של היום אין ספק, בוא נראה, בוא נראה מה יוצא פה. טוטי? כמעט. פייק טוטי. פייק טוטי. מה מתחת? אתם קצת רייטינגים גבוהים. וואו, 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 392. אולי יותר. לא, וואו, האמת שחבילה פגז. גם יצא לו פה מלא שחקנים שהיו טובים פעם. רק תלחץ על ה-X, יופי. אני אומר, בנזמה. לא, סוני. צד שני מציל, צד שני מציל את החבילה. ממש לא. או, לוקאס. לוקאס תמיד יודע לבוא ולהציל את היום. יפה מאוד, לוקאס לגמרי מציל את זה. גם מה שיפה בלוקאס זה שהוא לגמרי שחיק. כאילו, אם זה עוזר לך. בוא נראה אם יצא לו פה מחליף לבאג'יו. מה זה? מה? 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 תחזור, תחזור. אחי, יצא לך עכשיו איזה 60 שחקנים מ-82. 86 פלוס, האם פה נראה את הטוטי? האם סוף סוף נראה את הטוטי? לא. קונדה, מה זה אומר? רגע, רגע. לא, פה לא אמרנו. וואו, פיק שלם ספשייל, זה יפה. זה יפה, תכתבו לי פה בתגובות אם כי יצא לכם גם פיק שלם ספשייל. זה לא צחוק. אבל ככה ריקיין, שצ'לסי תיקח את קונדה. בואו נריץ את זה. בואו נראה את הדבר השני שאני הכי אוהב לראות בפיפה. כמעט טוטי, כמעט טוטי. זה יכול להיות מושלם, קרים בן זמה. מה מתחת? מה מתחת? וואו, נחמד. צבעוני קצת בעיניים. וואו, נחמד, נחמד, נחמד. לא רייטינגים מטורפים, אבל לא רע. וואו, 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 נחמד, סך הכל לא רע. פתח, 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 84, יופי, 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 יופי. טוטי, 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 טוטי. אוי, נו באמת. אוי, נו באמת. אוי, נו באמת. אהלן, אין לו פרצוף לבוא אפילו. צד שני. תימריה ותיאגו, וואו, האמת ש... ממש מצילים שם. יו, בל 95. וואו, ביג דאב. 85 כפול 10, וואו, זה טירוף. זה טירוף. בלינגהאם. וואו, איזו חבילה. לא ראינו טובה יותר מזאת היום, וואו, תורף. תן בראש, תן בראש, תן לי טוטי. אוי, דפאי, וואו, הכי טוב שיצא עד היום. הכי טוב שיצא עד היום, דפאי.
לבורד, מבקש לך סליחה. תודה על הצ'אט, תודה רבה לכל מי שהיה פה.